שלום לכולם. המדרש אומר שבכל חודש וחודש בקיץ ביקש הקדוש ברוך הוא ליתן מועד לישראל. בניסן נתן להם פסח, באייר פסח שני, בסיוון את שבועות, בתמוז ביקש ליתן להם מועד גדול, ועשו העגל, ובטל תמוז ואב ואלול, ובתשרי ופרה להם ראש השנה ויום הכיפורים והחג. יוצא שכל מועדי תשרי המופלאים הם רק תשלומין למה שצריך היה להיות מועד גדול בתמוז. מהו המועד הגדול שאמור היה להיות בחודש תמוז? הוא י"ז בתמוז. י"ז בתמוז הוא יום נתינת הלוחות הראשונים. הלוחות שהם מכתב אלוקים, מעשה אלוקים הם הלוחות בעצמם, והם ניתנים לישראל, אמורים להינתן בי"ז בתמוז, שהוא למעשה יום מתן תורה. הלא אהרון אומר, חג להשם מחר, חג להשם מחר בי"ז בתמוז, כשיצא מפיו של אהרון שזה חג להשם, באמת כך כתוב בספרים, זה חג. י"ז בתמוז אמור להיות חג, אמור היה להיות במקור ואמור להיות גם בעתיד. בחסידות מבואר ש-21 הימים שבין י"ז בתמוז לבין תשעה באב הם ימים שהם שורש ל-21 ימי המועדים שיש לנו בשנה. לא ניכנס כאן לחשבון של ה ימים של המועדים שיש לנו בשנה, אבל השורש של הכל זה ב-21 הימים הללו. מעניין שגם בפרשת השבוע, פרשת פנחס, כאן מצויה פרשת מועדות מאוד מאוד ארוכה. כל הקורבנות, קורבנות המוספים של המועדים, זה מתואר כאן בפרשה שלנו שתמיד אנחנו קוראים אותה בבין המצרים, באזור של בין המצרים, הפעם זה בערב י"ז בתמוז. איך מתקנים את הבעיה שהייתה בתמוז? איך מגיעים לתיקון של תמוז, לחג האמיתי שצריך להיות בתמוז? הופיע בספרים, על פי הפנימיות, שכל חודש הוא כנגד אחד מהחושים של האדם. חודש תמוז זה כנגד חוש הראייה. המרגלים הלכו בארץ ישראל בעיקר בחודש תמוז, והם ראו את הארץ בעין שאינה טובה. התיקון הוא התבוננות, ראייה טובה, פנימית. כשנתקן את הראייה שלנו ונראה את הפנים, כמו שהקדוש ברוך הוא נותן למשה רבנו את הלוחות, והוא רואה את העגל, ובכל זאת הוא נותן למשה רבנו את הלוחות. נכון, כשמשה שובר אותם, הקדוש ברוך הוא מסכים על ידו, כי כעת אי אפשר לתת את הלוחות במציאות הזאת, אבל הקדוש ברוך הוא נתן לו את הלוחות. הוא רואה את ישראל, הוא רואה את הפנימיות שלהם. התיקון של תמוז הוא לראות ראייה נכונה, לראות ראייה טובה, לראות פנימיות. איזוהי דרך טובה שידבק באדם, רבי אליעזר אומר, עין טובה. דרך העין טובה שבעזרת השם נסגל לעצמנו, דרך הראייה הטובה, נתקן את הפגם של חודש תמוז ונגיע לחג האמיתי של חודש תמוז. שבת שלום וכל טוב.